נשאיר לאחרי. שמתי להכשיר לאחרי? כן. שמתי. אוקיי. נעשה את זה קצר וקליל, למה אני, נסחטו לי כל האנרגיות מהשיחה הקודמת. שתתה לנו את הדם, חמודה. אתה מתחיל להישמע כמו זהבי, מה זה? מה, חמודה? לא, כי הוא קורא לה ארפדית. אה, ארפדית? יש בה משהו ארפדי. די, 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 די. היא לא ארפדית, אבל היא עושה את העבודה שלה. אתה יודע מה ארפדי בה. אבל עכשיו העבודה שלה קצת מוטלת בספק, אין מה לעשות. אין מה לעשות. טוב. בעיניי. ככה. הפתעה מקוממת חיכתה על הלהט"בים הישראלים שהגיעו לחגוג במצעד הגאווה בברלין אתמול. באירוע הוקם דוכן ישראלי של משרד החוץ בשיתוף עם משרד התיירות, בו חולקו דגלי גאווה משולבים עם דגלי ישראל, זאת למרות התנגדותו של ראש הממשלה ושר החוץ נתניהו לעצור את חוסר השוויון ואפליה נגד להט"בים בישראל. אבל לנצל אותם בעולם זה כן. עכשיו הנה פה אני רוצה רגע להדגיש מבחינתי איך שאני רואה, אני יודעת שאני לא חלק מהמאבק הלהט"בי, כן? כולנו חלק באיזשהו מקום. אנחנו כולם, כי זה לא, המאבק הלהט"בי הוא רק... הוא לא רק אצלם, הוא גם אצלנו בדיוק, בתור בדיוק. לא, גם רק מסלול אחד במאבק, במאבק שלנו למדינה פלורליסטית. יפה, ואנחנו בתור סיסג'נדרים, סליחה, אני אוהבת להשתמש. מה אנחנו? סיסג'נדרים. מה זה סיסג'נדרים? אנחנו מרגישים טוב עם המיניות כאילו, בוא נגיד ככה, נולדת גבר סטרייט, ואתה, כאילו זה, אתה סיס, נראה לי שזה ההגדרה. אני סיסי. אתה סיסי גם קצת. מה, סיסי זה דווקא יותר הומואי כזה, סיסי. בקיצור, אז אני יודעת שאני כאילו לא אמורה לקבוע מה אמור להיות על סדר היום או לא, אבל נגיד במקרה, נגיד, עם עומר אדם, שהם כעסו על זה, שמדברים על זה שבתאילנד יש בנות שהן לא כל כך בנות, להתבאס על זה, זה נגיד נראה לי קצת... רוצים שהוא ישנה את המילים של השיר עכשיו. כן, רוצים שהוא יקליט מחדש, זה כאילו... זקזמה. אבל מצד שני יש לכם את משרד החוץ הישראלי, שכאילו מצד אחד פה אתם יוצאים למאבקים צודקים ונכונים, שיהיה לכם את הזכות להקים משפחה, ושלא תצטרכו לשלם מאות אלפי שקלים בשביל להביא ילד מפונדקאות בחול, ורוצים לעשות את זה, אני מבינה את זה, אבל כאילו, אבל לא יודעת, כל הסיפור הזה עם עומר אדם כל כך, כאילו הוא הופך את זה כזה, פתאום אנשים הומופובים כזה, מתחילים להגזים עם כל הזכויות שהם רוצים, לא יודעת, זה מרגיש לי. בגלל עומר אדם, אתה יודע, כל הסיפור עכשיו עם עומר אדם, אז הם כאילו, פתאום אתה רואה מלא הומופובים מרימים את ראשם, תאמינו לי, ההומואים האלה כל הזמן נמצאו על מה לפקוט. אז לא, יש דברים שהם צודקים, וזה צודק, לבוא ולהתעצבן על זה שמשרד החוץ שם דגל גאווה עם דגל ישראל, כאילו אנחנו ממש המדינה הכי, הכי, הכי פלורליסטית שיש. יש לנו הרבה ללכת, אני מאמין. ועדיין? אני חושבת שאנחנו יכולים להשתפר. ועדיין? ועדיין? נכון שחוק הפונדקאות הוא זוועתי והוא מפלה והוא נגד הומואים בוטה חד משמעית, כן. וגזעני וכל הדברים האלה, כן. ועדיין הומואים במדינת ישראל חיים יכולים להסתובב ברחובות בגאווה, יד ביד, מחובקים, מנושקים, לא בכל הארץ, זה נכון? אבל תלוי איפה באיזה אבל זו. בחלק גדול מהארץ, והומואים מגיעים לפה מכל העולם, כי אנחנו נחשבים למדינה ידידותית לגייז, אנחנו בעניין הזה של הומואים, אנחנו אורלה לגויים. אורלה לגויים. יפה. העניין הוא שעכשיו איזה... כל מה שאמרתי עכשיו היה רק הרמה לפאנץ' הזה שחשבתי עליו כבר קודם, אמרתי איך אני ארים אליו. אז אני אגיד, אבל אנחנו באמת אורלה לגויים, כאילו אנחנו באמת מתקדמים מאוד יחסית, במיוחד בסביבה שלנו. נכון, אבל חבל מאוד, חבל מאוד שהממשלה עכשיו מראה כמה שהיא שמה קצות, ואם זה היא באה לחגוג בברלין כדי להראות כמה אנחנו אוהב ליברלים, אנחנו ליברלים שם בישראל, לא כמו שחשבת. אבל זה לא בגלל שביבי הוא שמרני, או שמרן, או איך שלא אומרים, וזה לא בגלל שהליכוד הוא שמרן והוא נגד, גם יש להם חבר כנסת הומו. זה לא בגלל זה, זה בגלל שהם נכנעים לחרדים מבחינה קואליציונית. זו סיבה היחידה, זה לא בגלל שביבי לא חושב שמגיע להומואים. שי, אתה לא יכול לדבר איתי על הקואליציה של החרדים אם אתה מביא ילד אחד. אתה לא עשית שום דבר כדי לשפר אותנו דמוגרפית, החילונים. אז תעשה לי טובה. טוב, יאללה. זה נכון, ובוא נראה כמה ילדים אתה עשית. טוב, בוא נשמע.